פסיכולוגית אפילו, היית פסיכולוגית ברגעים הכי לחוצים שלי, וזה הדבר הכי טוב שיכלתי לבקש. לא פוצצה לנו את המוח עם ההצעות שלה. זו אופציה שבכלל לא חשבנו עליה לגמרי, את באת עם ההצעות שלך, נתת לנו כמה וכמה גרסאות, ובחרנו את האופציה באמת הכי יפה, הכי וואו, כאילו לא חשבנו על זה לגמרי. כל החלק הזה, כל הארון הזה, רגע, אבל תובילי אותם, שיראו. כל החלק הזה, כל הארון, עכשיו אני המעצבת, חיפשתי שיהיה לי כמה שיותר מקומות אחסון. וואלה, קיבלתי, פיצלנו את החדר לשניים, עדיין שאמרתי על המרווח שלי, על המרחב שלי. הפרטיות הזאת שלא רציתי יותר מדי, רציתי פרטיות, אז בעצם מיטל הציעה לנו את התוכנית גלינה, שככה כן יש פרטיות ועדיין שומר לנו על ככה open space, אבל כל התהליך שיפוט שעברתי, מכל בעלי המקצוע שהסתובבו כאן, אחד הדברים שהקלו עליי בכל התהליך הזה, זה בחירת המעצבת. מיטל, אני מודה לך. התהליך הזה עבר לי ממש בצורה נעימה, בעקבות זה שהיית קשובה אליי, היית מאוד מאוד שירותית, ידעת מתי אני בלחץ והורדת את מפלס הלחץ בזכות העצות שלך והטיפים שלך והליווי שלך והשיחות טלפון שלך, וכל פעם שרציתי איזשהו משהו ואת הרגשת שאני לחוצה והרגשת שאני טיפה עצבנית בגלל בעל מקצוע כזה או אחר, ידעת לתת לי את המענה. את היית משהו מיוחד.